איפה הכיבוד הורים שלנו? אני רוצה להגיד לכם שאין מקום בעולם, אין מקום בעולם שמלמד שאבא ואמא שווה אלוקים. באים אל אנשים ואומרים, מה אתה אומר הרב? לשים את אבא בית אבות? אבא להביא לו פיליפינית, תאילנדית, אוקראינית? לא, תגיד לי, מי גידל אותך? היה לי אבא ואמא, אז למה שאתה לא תגדל אותם? אמרה תורה, לא מצינו הבדל בין זקן לתינוק. מה תינוק? גם זקן. מה זקן? גם תינוק. זה צריך טיטולים? גם זה צריך טיטולים. זה צריך שיאכילו אותו? גם זה צריך שיאכילו אותו. זה צריך שיקלחו אותו? גם זה צריך שיקלחו אותו. זה צריך שיקחו אותו לרופא? גם זה צריך לרופא. זה צריך שיתייחסו אליו? גם זה צריך שיתייחסו אליו. זה צריך שידברו איתו? גם זה צריך שידברו איתו. אומר ואתה, אשר לך אביך ואמך לא עזרו. למה את אשר אתה עוזבם? זרקו אותך לבית יתומים? לא, ברור שלא, למה בית יתומים? רבנו מה, הם חיים. אה, גם אתה חי. למה אתה שולב אותם לבית יתומים? לא, זה בית אבות. אומרת הגמרא, בית אבות זה בית יתומים. איך אומר המדרש? ואת זה לא ילמדו בשום מקום, משה, בשום בית ספר. המדרש אומר, האבא שנקבר בבנו קובר אותו, בוכה יום, בוכה יומיים. בשלישי כבר לא, ברביעי צחוקים, בחמישי דרכות, בשישי מחכה לקום בשביעי. בשביעי קם, שואל מתי מתגלחים, מתי מסתפרים, מתי גוזזים, מחכה לשלושים. בשלושים מתגלח, מתייפה, מחכה שהשנה תיגמר לחזור לחיים. שנה עוברת, שנתיים, נגמרו המניינים, שכחו ההורים. אומר המדרש, אבל אבא שקובר את הבן שלו, בוכה יום, בוכה יומיים, בוכה שלוש, בוכה שבוע, בוכה חודש, בוכה שנה, שנתיים, 10, 20, 70 שנה. אומר המדרש, מעיד אני בחיי, שבשני סוכות אבלים הייתי לפני 70 שנה. ביום הראשון ראיתי, בן קבר אבא, אבא קבר בן, ומעיד אני בחיי. שהבן המשיך את החיים ואבא לא. מעיד אני שלא פסקה דימתו של האבא אשר קבר בנו לפני 70 שנה עד ימותו. ומפה למדתי, אומר רבי, אהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים גם אחד אוהבים את ההורים. ואיפה לומדים כיבוד הורים? בתורתנו הקדושה שאותה לא רוצים, ולכן נראים הילדים כמו שהם נראים. בועטים בתורה, כופרים בתורה, ונראים שחורים, עזועים, תוסכלים, סוממים, חולניים, מטרידים אנשים, בלי טיפת מוסר וערכים. כי תורה לא לימדו אותם. כי תורה בדור תהפוכות המה לא רוצים.